בכורות דף למד מתחילים בעזרת השם, ארבע שורות מלמעלה, תחילת השורה, הכה בקראי פליגי. נכנסים פמליה, קבוצה שלמה של אנשים, לתוך אחד מהמרטפים של החביות של היין, באחד מהיקבים המפורסמים. עוברים משורה לשורה, בודקים את האיכות המשובחת של כל חבית וחבית. כשהם באים ככה לסיים את המפגש, אז אחד שם מהאנשים אומר שבמקרה בדיוק אתמול הוא נטמע באיזושהי טומאה מסוימת. אז בא למפעל מאוד נבהל, אומר, אתה היית טמא ועברת פה בין כל החביות, אחד מהחביות הייתה תרומה, ואולי טימאת אותה. יכול להיות, לא יודע, אני באמת לפעמים ככה משעשתי בשביל גם לחוש את כמה משובח כל אחד מהחביות. לא יכול להגיד לך בוודאות שלא נגעתי באותה חבית. אז מה עושים? יש כאן חבית אחת מבין החביות שהיא תרומה. יש עכשיו ספק, אולי היא תרומת מאה. עכשיו, ברגע שיש כאן תרומת מאה, זה דבר שאי אפשר להשתמש בו. כי תרומה, רק כהנים יכולים לשתות יין של תרומה. ישראל לא יכול לשתות בכלל תרומה. מצד שני, כשזה תמה, אי אפשר לשתות תרומת מאה. הדבר היחיד מה שאפשר לעשות את זה, זה מי שנהנה מהריח, זה להשתמש קצת מהיין בשביל לזלף, בשביל לעשות ריח טוב בחדר, זה הכל. אבל אם יש לנו פה ספק אם היין הזה טמא, או שאולי היין הזה טהור, אז אי אפשר אפילו לזלף מהיין הזה, בגלל שאולי זה טהור, ואז אי אפשר לזלזל בו בשביל להשתמש בו בזילוף. שאלה מה עושים? עכשיו, השאלה היא בכלל, אותה חבית של תרומה, האם צריך להשאיר אותה באותו מקום? האם צריך לגרום לטומאה כדי שלפחות היא תהיה ראויה לזילוף? אז הבאנו בזה כמה דעות. על זה בדיוק הגמרא כרגע דנה, בדעות שהבאנו, שאנחנו נביא אותם מיד בעזרת השם שוב, כל אחד מהם, מה המקור שלו מהפסוק? למה הוא סובר שצריך לשמור את התרומה מכאן ולהבא, למרות שיש ספק אולי היא כבר נטמעה? למה הוא סובר שלא צריך לשמור על התרומה מכאן ולהבא? והאמת היא שהגרסה המדויקת כאן זה לא הכה בקראי פליגי, אלא הטעם בקראי פליגי, מכיוון שהעניין של תרומה עוסק במקום אחר, זה לא קשור לעניין שלנו פה, וכמובן התרגום של הכה זה כאן, והטעם זה במקום אחר, כמו שכבר ביארנו בשיעור הקודם. בכל אופן, הטעם בקראי פליגי, הם נחלקו בפסוקים מפורשים שבתורה. דאמר רב יהודה, אמר שמואל, וכן אמר איש לקיש, וכן אמר רב נחמן, אמר רב ברבוע. מה הפסוק? הפסוק מדבר לעניין שמירה שהכהנים מצווים לשמור על התרומה. הפסוק אומר, ואני, הנה נתתי לך את משמרת תרומותיי. עכשיו, אמרנו תרומותיי, כי באמת צריך לקרוא את המילה הזאת תרומותיי. אבל כשאנחנו מסתכלים בספר תורה ואין ניקוד, אחד שלא יודע שזה כתוב כאן תרומותיי, יכול להגיד את המילה הזאת תרומתי. כי למעשה, ברגע שאין ניקוד, אפשר לקרוא את המילה הזאת גם תרומתי. האם מתייחסים לאיך שקוראים או איך שזה כתוב? יש בזה למעשה מחלוקת בין החכמי ישראל, האם יש אם למקרא או יש אם למסורת. יש אם למקרא, כמו שאנחנו יודעים, הכוונה שכשיש לנו מילה שיש אפשרות להתייחס לאיך שקוראים אותה ולא בהכרח איך שהיא כתובה, אז אם אני אומר יש אם למקרא, אז העיקר הדגש שאני אתן יהיה איך שקוראים את המילה הזאת. במקרה שלנו, תרומותיי לשון רבים. יש אפשרות אחרת להגיד יש אם למסורת, איך שהיא כתובה. במקרה שלנו היא כתובה תרומתי. אז לכן אני אקרא מלשון יחיד, ובזה הם נחלקו. רבי אליעזר סבר, יש שם למקרא. זאת אומרת, איך שקוראים את זה, תרומותיי לשון רבים. בשתי תרומות הכתוב מדבר שהתורה מצווה אותנו לשמור עליה. אחת, תרומה טהורה, שעליה ודאי צריך לשמור, אבל גם, ואחת, תרומה תלויה, גם תרומה שזה ספק, אולי נטמע. ואמר רחמנה, אביד לה שימור, למרות שהיא ספק אם הוא נטמע, זה דעתו של רבי אליעזר. אז במקרה של הסיפור שלנו, הצטרך בעל המפעל, למרות שספק אולי החבית הזאת היא נטמע, ואין לו כרגע לבעל המפעל מה לעשות עם החבית הזאת, הוא יהיה חייב לשמור מכאן ולהבעל ביתר שימור על אותה חבית, שלא יקרה מצב כזה בעתיד, שאחד יטמא את החבית הזאת. ורבי יהושע, הוא אומר לו, יש אם למסורת, כמו שקראנו לזה. זאת אומרת, אנחנו מתייחסים איך שנקרא המילה הזאת, אם לא היה ניקוד. לפי זה אנחנו קובעים את המשמעות של המילה, ובמקרה שלנו תרומותיי, אבל זה לא מנוקד, אז לכן זה כתוב תרומתי, לשון יחיד, כתיב. הכוונה למימרה זה בא להגיד לנו, תרומתי כתיב זה בא ללמד אותנו דבר פשוט, שצריך רק בתרומה טהורה לשמור, אבל תרומה שהיא תלויה לא צריך לשמור עליה. טוב, עכשיו הגמרא אומרת למימרה, מה שבסופו של דבר יוצא כאן, דרבי אליעזר סבר יש אם למקרא, כי הרי הוא אומר תרומותיי,
לשון רבים, זאת אומרת שהוא מתייחס לאיך שקוראים את המילה, ולא איך שהיא כתובה, אבל זה סותר מקום אחר שהוא מדבר בו. יש מקרה שהתורה עוסקת בו, שאבא יש לו רשות, כמובן זה לא מדובר כאן במקרה של אבא במצב נורמלי, אלא מדובר פה כמובן במשפחה שבורה ומרוסקת, כמו שאנחנו יודעים מדובר שכבר האבא אין לו כסף, כבר הרבה זמן שלא מגיע משכורת הביתה, אין מה לאכול בבית, אין מה לשתות, אפילו קורת גג כבר אין, כי אבא נאלץ למכור את הבית. מדובר פה בבית הרוס מאוד, וכאן התורה נותנת אפשרות לאבא לתת את הבת שלו, קוראים לזה אמה, אבל זה באמת לא אמה, כי למעשה נותנים את הבת שלו לבן אדם עשיר, ואותו אדם עשיר בית דין מצווים, וכמובן שהוא בעצמו מצווה, מאוד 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 לכבד את הבת הזאת, את אותה אמה, במרכאות, אם אפשר לקרוא לזה ככה. למעשה, כשהיא מגיעה לבית של אותו עשיר, היא הופך להיות המלכה של הבית. כי הרי אם למעשה יש לה יש איזו סמיכת פוך מאוד מאוד משובחת, אסור לאף אחד להשתמש בה, אפילו לא לאבא, צריך לתת אותה לאותה בת. אמה, אפשר לקרוא לזה ככה. בכל אופן, לאבא יש רשות למכור את הבת שלו לאמה, והאדון, גם כן התורה אומרת לו מצווה, תראה, היא בת שאין מי שידאג לה. אולי אתה תיקח אותה קלה לבן שלך או לעצמך, אם זה מתאים בגיל, אתה יכול אפילו להתחתן איתה בעצמך, ובדרך כלל זה כמובן לא מצוי, יותר מצוי לתת אותה לבן שלו. על כל פנים, התורה מאפשרת למענם לייעד את האמה שהוא קנה. וזה למעשה, כמו שאנחנו נסכם, לאבא יש רשות למכור את ביתו לאמה, דהיינו שהיא תעבוד אצל בן אדם אחר. כמובן, בתנאים שהזכרנו קודם. ולאדון יש רשות עם אותה אמה, אפילו לחתן אותה לבן שלו. ובכן, יש כאן למעשה מחירה, ויש כאן למעשה אישות, דהיינו נישואים. הפסוק אומר שאחרי שהאבא מכר את הבת שלו, הוא לא יכול שוב ללכת ולמכור אותה. למה? בבגדו בה. ברגע שהוא עשה את העניין של בבגדו בה, הוא לא יכול למכור אותה שוב האבא. מה הכוונה כאן? מה הוא עשה לבת שלו? האם מדובר פה רק שהוא מכר אותה לאמה ואחר כך היא השתחררה, אין לו אפשרות למכור אותה שוב? או שהכוונה שהוא מכר אותה לאמה והאדון ייעד אותה, התחתן איתה, בסוף הוא גירש אותה, אז אין לאבא יותר רשות למכור אותה שוב? הגמרא מביאה בזה שני דעות. דעה ראשונה, כיוון שפירס האדון תליתו עליה, דיינו הוא התחתן איתה, הוא עשה במצוות ייעוד, שוב האבא אינו רשאי למוכרה. הכוונה בשלושה מילים, אישות, שפחות אחר אישות, שפחות אחר אישות. האבא לא יכול למכור אחרי שהבת שלו הייתה אישה של מישהו, של האדון או של הבן שלו, הוא לא יכול למכור אותה שוב פעם להיות שפחה לשפחות. דברי רבי עקיבא, כי הוא לומד בבגדו בה, כמו שזה נקרא, איך שקוראים את זה, בבגדו, לשון בגד. לעומת זאת, רבי אליעזר אומר שאסור לאבא, לא רק אם האדון התחתן עם הבת שלו, אסור לו למכור אותה שוב, אלא אפילו אם האדון לא התחתן איתה. עצם זה שאבא מכר את הבת שלו לאמה, הוא לא יכול יותר למכור אותה אחרי שמשתחררת פעם נוספת להיות אמה. זה נקרא שפחות אחר שפחות, גם זה אי אפשר. כיוון שבגד בה, כאן אנחנו רואים שרבי אליעזר סובר שהמילה בבגדו, איך שהיא כתובה, ככה מתייחסים אליה, יש אם למסורת, כי היא כתובה מלשון בגידה, הוא מכר אותה לאמה, זה סוג של בגידה מסוימת, הוא לא יכול למכור אותה פעם נוספת. אז אם כן, רואים מכאן שדווקא רבי אליעזר, שלמדנו קודם שהוא סובר יש אם למקרא, פה פתאום הוא סובר יש אם למסורת, לפי איך שהזכרנו את זה. אומרת הגמרא, אז זה לא יכול להיות שרבי אליעזר יסבור יש אם למקרא, ולכן הוא יאמר שתרומותיי זה לשון רבים, כי הוא הרי יסבור שאנחנו מתייחסים איך שזה כתוב, כמו שרואים לגבי בבגדו, לשון בגידה. אז גם כשכתוב תרומותיי, הוא יקרא איך שזה כתוב, תרומתי לשון יחיד. אז אם כן, שחוזרת השאלה, למה סובר רבי אליעזר שצריך גם לשמור על תרומת מאה? אומרת הגמרא, אלא הכה בהכה מפלגי. כאן הם נחלקו במשהו אחר. רבי יהושע סבר שמה שכתוב, ואני נתתי לך את משמרת תרומותיי. הלשון לך, הראויה לך שמור. דווקא תרומה תאורה אתה צריך לשמור, אבל שאינה ראויה לך, שהיא תלויה, שיש עליה ספק אם היא תמאה או תאורה, מה אתה עשה איתה? הרי מצד אחד אם היא הייתה תמאה, לפחות היית יכול לזלף בה לעשות ריח טוב בבית, אבל עכשיו אולי זה תרומה תאורה, גם את זה אתה לא יכול. ואם היא תאורה, אתה יכול לאכול אותה, אבל אולי היא לא תאורה, אז אתה לא יכול לאכול אותה, אין מה לעשות איתה, אז היא לא ראויה לך. אז על זה אתה לא צריך לשמור. זה דעתו של רבי יהושע, ורבי אליעזר,
גם תרומה תלויה, נמי ראויה היא. למה היא ראויה? שמה יבוא אליהו ויתארנה. אולי יגיע אליהו הנביא ויגיד, אתה רואה את התרומה הזאת, יש לך ספק אם הבן אדם הוא נגע בה או שהוא לא נגע בה? אני אומר לך, בנבואה, שהוא לא נגע בה. ואז היא תאור. או במקרה אחר, יכול להיות שיבואו שני עדים ויעידו שהם ראו שהוא לא נגע בה. זה גם כן דומה לעניין הזה. אמר ויהודה אמר שמואל, הלכה כרבי שמעון. רבי שמעון מדבר לעניין אדם שיש לו בכור. כהן שקיבל בכור, וכמובן שאם בית מקדש אינו קיים, אין מה לעשות עם בכור, כי אפשר להקריב אותו קורבן, אם יש אימותם. צריך לחכות שיהיה בו מום. הכהן הלך והוא רואה שהבכור הזה אחזות דם, דהיינו, הוא קיבל חולי מסוים בגלל שיש לו הרבה דם, הוא רוצה להקיז לו דם. עכשיו, אלה שמומחים ברפואה של הבהמה, הם ממליצים בחום ללכת ולעשות הקזת דם דרך מקום, דרך האוזן לדוגמה, שאם שם עושים נקב אחר כך לא יכולים לרפא אותו, אז למעשה נחשב מום קבוע, ואסור לאדם להטיל מום קבוע בבכור. אז רבי שמעון סובר שבכל זאת זה יהיה מותר לצורך הקזת דם, כי הוא הולך לשיטתו בכל השס שהוא אומר, אני לא מתכוון לעשות כאן עכשיו מום, אני מתכוון בסך הכל להקיז דם, ולפי רבי שמעון דבר שאינו מתכוון מותר. אז אומרת הגמרא, הלכה כרבי שמעון. עכשיו, בדבריו של רבי שמעון יש המשך בברייתא. בברייתא הוא אומר, בתור המשך, שאחרי שבאדם הלך ועשה מום על ידי הקזת דם, הבכור הפך להיות בכור בעל מום ואפשר לשחוט אותו. על סמך אותו מום שבאדם עשה, בגלל שהוא לא התכוון לזה, אז התירו לו. עכשיו, השאלה היא האם הלכה כרבי שמעון זה רק על החלק הראשון שאפשר להקיז דם במקום שיכול לעשות בו מום קבוע, או שזה גם על החלק השני שנאמר בברייתא, כן, הדבר הראשון נאמר במשנה, אבל אולי גם לחלק השני שנאמר בברייתא, שזה למעשה מותר אפילו על סמך אותו מום לשחוט את הבכור הזה, זאת השאלה. מתקיף לרב נחמן בר יצחק, היי רבי שמעון, על איזה חלק בדבריו של רבי שמעון אתה אומר שככה הלכה? אילה אמר רבי שמעון דמתניתין, שאפשר להקיז דם אפילו במקום שעושה במום קבוע על אותו בכור? הדשת לא השמיינן שמואל, הלכה כמו רבי שמעון, שדבר שאינו מתכוון מותר? זה כבר דבר שנאמר לנו כבר לפני הרבה לפני שפסקו פה את ההלכה בעניין בכור, כבר נאמר ששמואל סובר הלכה כרבי שמעון, שדבר שאינו מתכוון מותר, הנה. והרבי חייא בר רשי אמר בשם רב הלכה כרבי יהודה, שדבר שאינו מתכוון אסור, אבל, לעומת זאת רב חנין בר אשי אמר בשם מי? בשם שמואל, אותו שמואל, הלכה כרבי שמעון, שדבר שאינו מתכוון מותר. עכשיו יש כאן גם את דבריו של רבי חייא בר אבין, שהוא מתנה בלא גברי, הוא בלי אחד שאומר בשם, הוא אומר בצורה מפורשת. רב אמר הלכה כרבי יהודה, ושמואל אמר הלכה כרבי שמעון, אז שוב אתה רואה ששמואל כבר בעבר אמר לנו שהלכה כמו רבי שמעון, דבר שאינו מתכוון מותר, אז לא ייתכן שפה החידוש שאפשר להקיז דם בבכור במקום שעושה בו מום, כי זה הרי דבר שאינו מתכוון, ואנחנו סוברים שזה מותר לפי רבי שמעון, והלכה כרבי שמעון לפי דעתו של שמואל. אלא אומרת הגמרא, באמת מה שאומרים הלכה כרבי שמעון זה רבי שמעון דברייתא, שלא רק זה שמותר לי להקיז דם באותו בכור במקום שעושה בו מום קבוע, אלא על הסמך של אותו מום קבוע אני יכול אפילו לשחוט את אותו בכור. רבי שמעון דברייתא. והגמרא באמת מביאה שככה גם היה, ורב ששת ברי דרבידי מתני לה בהדיה, הוא הביא ברייתא שאומרת את זה בצורה ברורה. אמר רבי יהודה, אמר שמואל, הלכה כרבי שמעון, איזה רבי שמעון? רבי שמעון דברייתא, שמתיר לא רק להקיז דם במקום שעושה מום באותה בהמה, אלא אפילו לשחוט את אותו בכור על סמך אותו מום, גם זה מותר. אומרת המשנה, כהן שיש ברשותו בכור, וכל זמן שהוא תמים, שלם אותו בכור, אין לכהן מה לעשות איתו. אז הוא מחכה שהבכור הזה יהיה במום. עכשיו, זה טוב, אדם שיש לו יראת שמיים, איזה טוב, איזה נפלא שזה. אבל אם הכהן הזה לא לגמרי יש לו יראת שמיים, ותאוות הממון מעבירה אותו על דעתו ועל דתו, אז הוא מה שהוא עשה פשוט מאוד יום אחד כשאף אחד לא ראה, הוא לקח איזשהו מספריים או משהו, ועשה, הוא פגם את האוזן של הבכור, הצורם אוזן בבכור, הרי זה, גם הכהן, וגם אחרי זה כשהכהן מוכר אותו או נותן אותו למישהו, לא ישחוט את אותו בכור עולמית, כנס, דברי רבי אליעזר. אתה באת פה להתיר לעצמך לעשות מום בבכור שלא כהוגן, אתה לא תרוויח מזה כלום. הבן אדם, יהיה אסור לו עכשיו לשחוט את אותו בכור לעולם, ואפילו אם הוא מוכר אותו למישהו אחר, נותן אותו במתנה למישהו אחר, אותו אדם אחר יהיה אסור לו לשחוט את אותו בכור. וחכמים אומרים, נולד לו מום אחר, ישחוט עליו. על סמך אותו מום אתה לא יכול לשחוט את הבכור, אבל אם אחר כך יקרה מום אחר, אז גם אם לא היית פוגם, אז כבר היה מותר לך אותו בכור. אז יהיה מותר לך גם על סמך המום האחר לשחוט אותו כמו בכור בעל מום. שואלת הגמרא, לעולם?
איזה מין התבטאות זאת? כך סובר רבי אליעזר, ומי כניס רבי אליעזר לעולם? כשרבי אליעזר נותן כנסות, כמו במקרה שלנו פה בבכור, הוא אומר לעולם אתה לא יכול יותר לשחוט את אותו בכור, גם אם יהיה לו מום אחר. ורמיני, בוא נראה לך משנה, שרבי אליעזר לא סובר שכנסות עושים לעולם. מי שהייתה לו בהרת, זה לא ניכנס כרגע לפרטים, זה אחד מסוגי המראות של נגע צרת. אדם יום אחד קם בבוקר, או לא בבוקר, במשך היום, הוא רואה פתאום באחד מהמקומות שלו בגוף, לא עלינו ולא על אף אחד מישראל, איזשהו כתם לבן דוחה, נגע צרת. מה עושים עכשיו עם הנגע הצרת הזאת? אז יש שערות לבנות, יש כל מיני סימנים. הוא פשוט מאוד רוצה לעשות ניתוח, להוריד את אותו כתם ולהמשיך בסדר היום. היה לו בהרת ונקצצה. האם זה קרה לבד, בלי שהוא התכוון לכך, טהור, אין בעיה. הוא נהיה טהור בזה, כי אין לו כרגע נגע צרת. אבל אם הוא קצצה מתכוון, הוא הלך ועבר על האיסור של התורה, לקצוץ את הצרת, ישמר בנגע הצרת, לא לחתוך אותו, והוא כן קצץ. רבי אליעזר אומר, תראה, אני כונס אותו. אבל רבי אליעזר לא כונס אותו לעולם. אלא מה הוא אומר? לכשיוולד לו נגע אחר, אם יהיה לו עוד פעם נגע צרת, שיחכה, אבל אם זה יקרה יום אחד, ואז הנגע הצרת השני יתרפא לו, אז יתהר גם ממנו, כבר יהיה טהור גם על אותו נגע שהוא חתך. קודם כל, למה באמת? מה הסברה? אז יש רבי שמשון משנץ, הוא מסביר פה הסבר נפלא ביותר, אומר, למה באמת אדם יש לו נגע צרת? כי כעסו עליו כנראה משמיים. יש גמרא במסכת ערכין, אם אני זוכר טוב, שם עוסקת בכל מיני עבירות שבגלל זה מגיע לאדם נגע צרת, המפורסמת מביניהם, זה כמובן באבון לשון הרע. כנראה בן אדם חזר בתשובה, אחרי שנגיע לו נגע צרת, והנגע הצרת נעלמה ממנו. בסדר, אז כנראה כל הנגעים שהיו לו היו נעלמים. אז כמו שאתה רואה שהנגע הזאת נעלמה, כנראה ריחמו עליו מן השמיים, אומר רבנו שמשון משנץ, וכנראה היו מרחמים עליו גם על הנגע הקודם, לכן הוא נהיה טהור בנגע הבא שמתרפא. בכל אופן, אנחנו כבר רואים שרבי אליעזר לא כונס לתמיד, אלא רק עד שיהיה לו נגע אחר. וחכמים אומרים, הוא לא יהיה טהור, אותו בן אדם שקצץ את הנגע הצרת, עד שתפרח בכולו. עד שלא נהיה כולו לבן, חוץ מהמקום שהוא קצץ, כמובן, גם אותו מקום, כולו נהיה לבן, רק אז הוא יהיה טהור. כי אז, מה פרוש? גם אם הוא לא היה קוצץ, הרי הוא נהיה טהור. יש כלל שכשבן אדם יש לו מראה לבן של נגע צרת, אז הוא יכול להיות עמה. אבל אם כל הגוף שלו נהיה לבן, כולו הפך לבן, אומרת התורה טהור. זה באמת חוק מעניין של התורה, שהבן אדם הזה הופך להיות טהור. עכשיו, ברגע שהבן אדם הזה קצץ את הנגע הצרת, גם אם הוא לא היה קוצץ, הרי הוא כולו עכשיו הפך להיות לבן, אז הוא כבר נהיה טהור. זה דבר ראשון. אפשרות נוספת, או עד שתמעט בהרתו מכגריס, כאן למעשה רש"י כותב, קודם שקצצה. אם לפני שהוא קצץ, כבר הבארת שלו נהייתה יותר קטנה מגריס, אז הוא באמת יהיה טהור. כמובן שהראשונים מאוד מאוד מקשים, מה זאת אומרת, אם לפני שהוא קצץ כבר היה פחות מגריס, אז הוא לא קצץ נגע צרת בעצם, אבל ככה מסביר רש"י. בכל אופן, אבל הקושייה הגדולה שלנו, זה למעשה איך ייתכן שרבי אליעזר, כאן אנחנו רואים שהכנס שהוא כונס הוא לא כזה גדול, הוא לא לתמיד. לעומת זאת, בעניין של בכור, הוא כונס אותו לתמיד, את הבן אדם שעשה מום, שלעולם לא יוכל יותר לשחוט את אותו בכור. מתרצת הגמרא, רבא ורב יוסף דאמרי תרוויו, שניהם מסכימים בתירוץ הזה. כי כניס רבי אליעזר עולמית, זה מדובר בממונו, בבכור שהוא ניסה לעשות במום, על זה כונס רבי אליעזר. אבל בגופו לא כניס. כשבן אדם יש לו נגע צרת בגופו, על זה רבי אליעזר לא עושה כנס. למה? מה ההבדל? מסבירה הגמרא, ההבדל הוא כזה. ממונו, אם לא תעשה לו כנס לתמיד, עשית עכשיו מום בבכור, זהו, לעולם אתה לא יכול יותר ליהנות מהבכור הזה. אם לא תעשה לו את הכנס הזה, מה יקרה? איקה למימר, דעתי למאבד. הבן אדם הזה הרי יודע שאם יהיה פעם הבאה מום, אז יתירו לו את הבהמה הזאת. בסדר, בואו ניקח סיכון. אנחנו נעשה עכשיו, חס ושלום, כן, אבל בן אדם בלי יראת שמיים, אומר, הוא יעשה עכשיו מום בבכור, וברגע שהוא עושה מום בבכור, אולי זה יהיה מותר לו עכשיו. אבל אם יתפסו אותו, ונאמר, אנשים צדיקים ויגלו שהוא עשה מום, אז הם יעשו עליו עד פעם הבאה, שיהיה מום לבד לבכור. בסדר, אז הוא יחכה עד פעם הבאה. מה יקרה? ממילא לא היה צריך לחכות לפעם הבאה, אז בעצם הוא לא הפסיד שום דבר בזה שהוא ניסה את האפשרות הזאת. אז הוא לא קיבל פה שום כנס. אבל לעומת זאת, גופו, גם אם לא נקנוס אותו שהוא לעולם יישאר תמה, מעיקה למימר דעתי למאבד, הבן אדם ייקח סיכון לקצוץ את הנגע הצרת, שאולי פעם הבאה כשיוולד לו נגע צרת, אז הנגע הזה גם יתאר. מי אמר שיוולד פעם הבאה נגע צרת? מי אמר שהנגע הצרת הזה יתאר בכלל? הוא לא הולך לקחת סיכונים. תן לי, איך אומרים,
בסדר, אם יהיה נגע צרעת אחר, נו, ומה עכשיו אז אני אעשה? אה, זה יהיה טהור, אולי הנגע הזה כבר גם יהיה טהור. בוא ונחזור בתשובה ונגמור עם הסיפור של נגע הצרעת הזה. בשביל מה אני צריך עכשיו ללכת, לקצוץ את זה, ואז לחכות לפעם הבאה שיהיה נגע? אז לכן, במקרה של גופו, אדם לא ילך לעשות את זה לבד. לא ילך לקצוץ לעצמו את הנגע הצרעת. טוב, תירצנו דברי רבי אליעזר, נפלא, באמת מובן, למה לגבי ממונו הוא נותן כנס לתמיד, ובגופו הוא נותן כנס רק עד שיהיה לו פעם אחרת נגע צרעת. אבל אני חושבת שאלה רבנן הרי גם סותרים אחת השני. שאלת הגמרא, אמר רבא, דרבי אליעזר, דרבי אליעזר קשיא, דרבנן, דרבנן, לא קשיא, אמר רבנן, לא סותרים אחת השני פה בשתי האמרות. הרי רבנן אומרים שברגע שיהיה מום אחר בבכור, אז הוא יהיה מותר, אפילו שבפעם הקודמת הכהן הלך ועשה בו מום. הבכור יהיה אסור עד שיהיה בו מום אחר. אז כאן זאת אומרת, הכנס הוא כנס לא לתמיד. לעומת זאת, רבנן לגבי בהרת, מה הם אומרים? שאף פעם הבן אדם לא יהיה טהור. אפילו אם יהיה לו בהרת פעם הבאה והוא יתאר ממנה, הוא עדיין יישאר טמא מהבהרת הקודמת. זאת אומרת, הוא כונס אותו עולמית. אז בעצם כאן הסתירה היא הפוכה. בבכור חכמים כונסים לקצת זמן, זאת אומרת, תלוי כמה זמן עד שיהיה מום הבא, ובבארת הם כונסים לתמיד, אז זה גם סותר. אומרת הגמרא, אלא, דרבי אליעזר, דרבי אליעזר לא קשיא כדי שנינן, באמת התירוץ בין רבי אליעזר כבר תירצנו. דרבנן נמי לא קשיא, גם על דברי רבנן אין סתירה בדבריהם, למה? הכה, לגבי בכור, במאי דעבד כנסוע, מה שהוא עשה, על זה הוא משלם, זה כונסים אותו. תכף הגמרא תבאר. אחא, גם לגבי בארת, במאי דעבד כנסוע, גם בבארת, מה שהוא עשה לא בסדר, בין זה כנסו אותו. והגמרא מיד מסבירה. לגבי בכור, במאי יכוון למשריי, איך רצית, כשיש לך פה בכור שלם, אתה לא יכול לעשות איתו שום דבר, כי הכהן צריך לחכות שיהיה בו מום. איך הוא התכוון להתיר את הבכור שכן יהיה מותר לו לשחוט אותו? בהאי מומה. הוא עשה בו מום, צרם לו את האוזן, עכשיו הוא יהיה מותר הבכור הזה. אף אחד לא רואה, והוא יבוא עכשיו לשוחט, תגיד לו, אני יכול לשחוט לי את הבכור הזה. אז זה מה שאתה רצית לעשות, בזה נקנוס אותך, אתה ממה שעשית לא תרוויח. זה מה שאומרת הגמרא. בהי מומה, כנסו הרבנן, דבהי מומה, לא להשתרלי. כנסו אותו רבנן, מה שאתה עשית עכשיו לא בסדר, לא תרוויח מזה. במום הזה לא יהיה מותר לך הבכור, חכה למום אחר, אז יהיה מותר לך הבכור. ואחה, גם בבארת, במאי דעבד, כנסוע. במה שהוא עשה, מזה הוא לא ירוויח ועל זה כנסו אותו. הרי כשהוא קצץ את הבארת, מה הוא התכוון? מה עכשיו אני אתבטל, יישב שם מחוץ למחנה? וזה, לא, הוא לא היה לו את האורך רוח לכל התהליך של הצרת. אז הוא התכוון לתאר את עצמו. לתאור הנפשי באי קציצה, בזה שהוא קצץ את הבארת, הוא חשב לגמור עם העניין של הצרת. הוא חכמים לא, באי קציצה, כנסו הרבנן. באותו נגע צרעת, עד שהיא לא תתאר, אתה תישאר עם נגע צרעת. עכשיו איך אני יודע אם נתהרה או לא, הרי הוא חתך אותה. אז הוא נשאר תמלה תמיד, אבל זה בגלל אותו רעיון. מה שהבן אדם עשה, מזה הוא לא ירוויח. עכשיו מה זה קשור אם יהיה אחר כך נגע צרעת אחר? זה לא אמור לתאר את הנגע הזאת, כי מה שהוא קצץ, מזה הוא לא ירוויח. שואלת הגמרא עכשיו ספק, באי רב פאפה. רבי אליעזר אומר, שברגע שהאדם היה לו נגע צרעת והוא קצץ אותה, אחר כך צמח לו נגע צרעת אחר, כשהתהר הנגע צרעת האחר, אז הוא יהיה טהור. כך אפשר להסביר באפשרות אחת, אבל עכשיו הוא מביא שתי אפשרויות. מה רב פאפה? מה שכתוב שיהיה אחר, נגע אחר הוא יהיה טהור. האם התהר, הכוונה שמיד, התהרתנן, הכוונה מיד שיהיה נגע אחר, הבן אדם הזה יהיה טהור? זאת אומרת, הוא קצץ נגע אחד, הגיע נגע אחר, הוא נהיה טהור ישר מהנגע הקודם. כמובן שהוא יתאמה בגלל הנגע החדש, אבל מהנגע הקודם הוא יהיה טהור. תכף הגמרא תסביר את החילוק, את הנפקמינה, או שרק אחרי שהנגע השני יהיה טהור, אז הוא נטהר גם מהנגע הראשון שהוא קצץ אותו. זה הכוונה והטהרתנן. למה נפקמינה? בכל מקרה הוא נהיה טמא הרי בגלל הנגע השני. התשובה היא לחתן שקצץ את הבארת לפני החתונה. וחתן ככה מאורס, לא נעים, פתאום נהיה לו נגע צרעת, איך זה ייראה בתמונות של החתונה. הוא יחליט לקצוץ את הנגע צרעת. מה אפשר לעשות? בן אדם נפל ברגע חלש, וקצצת בארת. טוב, בסוף התברר לרבנים שזה מה שהוא עשה, שהוא עצמו חזר בתשובה, יום החופה, זה דבר גדול. מה עושים עכשיו? אומרים לו חכמים, עכשיו, כשיהיה לך נגע צרעת אחר, זה יתקן את הנגע הצרעת הקודם. אבל יש הלכה שחתן שנראה בו נגע, זה חתן שנראה בו נגע. עכשיו יש הלכה שחתן שנראה בו נגע, אז לא רואים את הנגע כדי לא לטמא אותו. באמצע שבעת ימי החופה
יש תקנה שלא רואים את הנגע צרת לחתן, יש כל ימי השבע ברכות, כדי שהוא יוכל לשמוח עם ימי השמחה שלו. עכשיו, דתנן, חתן שנראה בו נגע באמצע שבעת ימי המשתה, באמצע שבע ברכות, נותנים לו שבעה ימים ולא בודקים את הנגע. לא, אם היה בגוף שלו בעצמו נגע, לא בודקים אותו, ולהצטליתו, לתלית שלו לא בודקים, זה נגעי בגדים, לא בודקים, ולכסותו, לבגדים האחרים שלו, אם יש בהם נגע, לא בודקים. זה לגבי חתן. תכף הגמרא תסביר למה זה הספק. וכן, זה לא דווקא כהן, זה לא דווקא חתן, אלא זה כל יהודי ויהודי, אם הוא ראה נגע צרת ברגל, באמצע החג, באמצע סוכות, באמצע פסח, נותנים לו כל ימי הרגל ולא בודקים לו את הנגע, כדי שיוכל גם כן לשמוח בימי החג. עכשיו, חתן, נגע צרת שנולד לו עכשיו, לא מטמא אותו. עכשיו, השאלה היא, אם ברגע שנולד לו הנגע הצרת השני, זה מתאר אותו אוטומטי מהנגע הראשון, ועכשיו הוא טהור לגמרי, או לא. עכשיו יש לו נגע חדש, כשהנגע החדש הזה יתהר, אז הוא יתהר גם על הנגע הקודם, ובינתיים הוא גם כן יהיה טמא. זה ההבדל. מה קורה בשבעת ימי המשתה? האם הוא נתהר מיד כשנהיה לו נגע אחר ועדיין לא בדקו אותו, כי לא בודקים באמצע שבעת ימי המשתה, או שהוא עדיין טמא עד שיתהרו את הנגע החדש? זה הספק. זה מה שאומר, מסבירה פה הגמרא. היא אמרת יתהרתנן, שבאותו רגע שנהיה לו נגע חדש, הקודם מיד טהור מיד, אז מכמה היית תאר לי? מהנגע הראשון הוא כבר נהיה טהור. לבטרייתא, בשביל הנגע החדש עכשיו באמצע שבעת ימי המשתה צמח בו, נטרין לי שבעת ימי משתה, מחכים לו ולא מטמאים אותו, אז הוא בינתיים טהור. אלא ימרת ויתהרתנן, שצריך לחכות עד שהוא גם כן יהיה טהור, חוץ מזה שנראה לו נגע, הוא גם צריך עוד להיות טהור מהנגע הזה, ורק אז הוא נהיה טהור מהנגע הקודם. סוף סוף, אפילו כי לא מטמאת לבטרייתא, גם אם לא תטמא את הנגע השני, המתאמה וכאי, מכמה הייתה, עדיין נשאר תמם מהנגע הראשון, כי עד שהוא לא יהיה טהור מהנגע השני, עדיין הוא תמם מהנגע הראשון. מה באמת התשובה? האם הנגע השני מטהר אותו, או שהנגע השני, רק כשהוא יהיה טהור מהנגע השני, רק אז הוא יהיה טהור? ותגמר תיקו, השאלה תעמוד, אין עליה תשובה. בהי מיני רבי ירמיה מרבי זרע, הוא שאל אותו ספק. צורם אוזן בבכור, הרי אמרנו שאוסרים עליו את אותו בכור בגלל שהוא עשה מום, ומת אותו אדם. מה הוא לקנוס בנו אחריו? עכשיו הבן קיבל את הירושה, יש לו בחור כזה עם מום. האם הבחור הזה נשאר אסור לתמיד? קונסים אותו עולמית, גם את הבן? מה הוא לקנוס בנו אחריו? אם תמצא לומר, יש איזה ספק לגבי מוכר עבדו לעובד כוכבים במקום אחר. אסור למאדם שיש לו עבד כנעני, ברגע שאדם הרי יש לו עבד כנעני, הוא צריך להעביר אותו סוג של תהליך של גיור מסוים. זה לא ממש גיור, אבל הוא הופך להיות חייב במצוות כמו אישה. כשכתוב עבד, כשכתוב שנשים ועבדים מוקטנים חייבים בזה, פטורים מזה, עבדים הכוונה עבדים כנעניים, שהם חייבים במצוות כמו אישה. הם עוברים סוג של תהליך גיור מסוים. עכשיו, הבן אדם יש לו עבד, הוא מכר אותו לעובד כוכבים. אותו עבד, כשהוא ברשות העובד כוכבים, הוא לא יכול לקיים את המצוות שהוא מחויב בהם. אז לכן, כנסו את הבן אדם שמחר את העבד שלו לעובד כוכבים, הוא צריך לקנות את אותו עבד מהעובד כוכבים. עכשיו עובד כוכבים אומר, אני אמכור לך נראה לך, כמה זמן אני מחכה לקבל את העבד הזה? לא רוצה למכור אותו, ואני משלם לך כפול, כפול. זה לא שווה לי. קיבלתי אותו דווקא במחיר זול. אתן לך פי 3, עד פי 10 הוא צריך לשלם. לא רק שהוא לא מרוויח, הוא עוד מפסיד. אותו מוכר. ככה זה הכנס שכנסו את הבן אדם. עכשיו השאלה היא, האם כונסים גם את הבן שלו? אותו בן אדם נפטר, זה שמחר את העבד כנעני. עכשיו הבן זכה בירושה, האם גם הוא צריך לי ללכת ולקנות עד פי 10 את אותו עבד כנעני? זה יש לנו ספק. אז אם נכריע באותו ספק, אם תמצא לומר, מוכר עבדו כנעני לעובד כוכבים, ומת, כנסו בנו אחריו. שהוא כן, הבן חייב גם לפדות את אותו עבד עד 10 בדמיו של העבד. אני יכול להבין שבאמת כנסו אותו, למה? דכל יומה ויומה מפקלי ממצוות. כל יום שהעבד כנעני נמצא ברשותו של העובד כוכבים, תפילין, הוא לא צריך להניח, הוא חייב הרי למצוא כמו אישה, אבל הוא לא יכול לשמור שבת, הוא לא יכול לקיים כל המצוות של התורה, כי הוא נמצא עכשיו ברשותו של עובד כוכבים. אז הנזק עדיין כל הזמן קיים. בשביל זה הבן חייב לפדות את אותו עבד כנעני, לתקן את המעשים של אבא שלו, שעדיין כל הזמן הולכים ומדרדרים, כי הרי הבן אדם עדיין נמצא ברשות העובד כוכבים, והוא לא יכול לשמור מצוות שם. ואותו דבר אם תמצא לומר, לגבי אדם שמכוון מלאכתו למועד, מה הכוונה? בן אדם יודע שבכל המועד אנשים פנויים,
ואנשים לא פנויים כדי שיהיה להם עכשיו זמן לטפל בכל מה שהם לא מטפלים כל השנה, אלא זה בשביל שהם באמת יהיו, לא ניתנו מועדים לישראל, אלא כדי שעסקו בהם בתורה ובמצוות. אז הבן אדם אומר, תשמע, יש לי עכשיו זמן. אז הוא חושב, הנה את הדבר ההוא שאני כל הזמן דוחה, אני כבר אעשה את זה בכל המועד. זה איסור חמור. זה נקרא מכוון מלאכתו למועד. עכשיו, אם האבא הלך וכיוון את מלאכתו למועד, זה מה שמדובר כאן. אם תמצא לומר שאדם שיש לו נאמר קרם, זה נקרא דבר העבד, כי יש לזה השלכות מיוחדות. דבר העבד מותר לעשות גם בכל המועד, אבל אסור לדחות דברים לכל המועד שבדיוק אז לעשות את זה. עכשיו, אם אדם יש לו קרם, והפירות שם כבר טעונות, מוכנות, ואם הוא לא יקצור אותם מיד, הם יכולים להתקלקל. זה דבר העבד, התירו לעשות את זה בכל המועד, אבל לא התירו לעכב את זה במיוחד עד כל המועד. אם אפשר לעשות את זה לפני כן, חייבים לעשות את זה לפני כן. האבא עיכב את הקצירה, את הבציר, הוא עיכב את זה, ולא הלך, הוא לא בצר את הענבים. עכשיו הגיע כל המועד. אם תרצה לומר, שאם האבא מת, לא כנסו בנו אחריו, אלא מותר לו כן לבצור את הענבים האלה. עכשיו אני אגיד לך, אתה יודע למה לא? משום, זה לא עבדה לאיסורה. האבא לא עשה שום איסור בסוף, כי הוא הרי לא בצר את הענבים בכל המועד. אז לכן לא כנסו את הבן שלו, והבן כן מותר לו לבצור את הענבים. החמי, פה יהיה לנו ספק לגבי כשהאבא עשה מום בבחור, האם כונסים גם את הבן. מצד אחד, לדידי כנסו רבנן ועלתי. האם כנסו את הבן אדם שעשה את המום בבחור? הבן אדם עכשיו לא קיים, אז הבן יכול כן על סמך מום חדש שיהיה לאכול את הבחור. הוא הרי לא נמצא. או דילמה, לממוני כנסו רבנן והאיתי, או שחכמים כנסו את אותו בחור, את הממון של האבא, והוא קיים גם כשהוא נמצא בירושה אצל הבן, אז הבן יהיה אסור לו לעולם לאכול את הבחור הזה אפילו על סמך מום אחר. אמר לי תניטוע, יש לנו באמת תשובה לשאלה שאתה שאלת ממשנה. משנה אומר דבר כזה, שדה שנתכווצה בשביעית, נתכווצה מלשון קוצים, פינו משם את הקוצים בשנת שמיטה. עכשיו שנת שמיטה אסור הרי לעשות את המלאכות האלה, השדה צריכה לשבות. משמע בן אדם מוציא את הקוצים מהשדה, כדי שתכף יוכל לחרוש ויוכל אחר כך לזרוע. הוא פה מכין את השדה בשנת שביעית, זה אסור. אבל בכל זאת, תיזרה למוצאי שביעית, כי זה לא מלאכה חשובה. אבל ניטייבה, אם הוא זיבל אותה, רש"י פה כותב ניטייבה, שהוא זיבל אותה בצורה כזאת על ידי עגלות ומסעות של זבל, הוא ככה זיבל טוב את השדה בשנת שביעית, אסור, זה מעשה חשוב. או נדיירה, הוא שם שם את הדיר של הצון, של הבקר שלו, כדי ש... יזבלו את השדה, בצרכים שלהם הרי מזבלים עם זה את השדות, זה מלאכה שאסור לעשות בשביעית, וזה מלאכה חשובה, מלאכה חשובה, לכן לא תיזרה למוצאי שביעית, כונסים אותו. ואמר, הגרסה פה רבי יוסי, ברבי חנינה, נקטינן, זה אנחנו קיבלנו במסורת, שאם הטיבה ומת, אם הוא כן הלך וזיבל את השדה האבא, ואחר כך הוא מת, באמצע שביעית, או מיד מוצאי שביעית, אז בנו זורעה. הבן שלו כן יכול לזרוע את השדה במוצאי שביעית. מה אנחנו לומדים מהמשנה הזאת? אלמה, לדידי כנסו רבנן, כשאנחנו כונסים בן אדם על דבר ממוני, שהוא לא נזהר בו ועשה בו מעשה שאסור לעשות, וכונסים אותו, זה רק לבן אדם עצמו. לברי לא כנסו רבנן, לא כנסו את הבן שלו. אז גם לגבי בכור, ברגע שיהיה בו מום חדש, נכון שהאבא עשה בו מום, אבל עם המום החדש, הבכור יהיה מותר בשחיטה. אמר אביי, נקטינן, זה באמת אנחנו קיבלנו במסורת, תימא תהרות. אם אחד הלך ותימא תהרות של חברו. עכשיו, הוא לא עשה פה מעשה לשבור משהו, לקרוע משהו, פשוט היה פה דבר טהור והבן אדם תימא אותו. ואותו בן אדם שתימא מת. לא כנסו בנו אחריו שהוא צריך לשלם. כי למעשה כנסו. על פי דין תורה, בן אדם פטור מלשלם, כמו שמיד נראה, אבל חכמים כנסו את הבן אדם שעשה את המעשה הזה, לשלם כן. השאלה אם, אז הוא אומר, לא כנסו בנו אחריו, מה איתם? למה באמת הבן לא צריך לשלם את אותו כנס של האבא, שהאבא עשה לו בסדר? התשובה היא, היזק שאינו ניכר לא שמי היזק. אם אדם עשה נזק, אבל זה לא ניכר בעין שיש כאן נזק, כמו למשל שבן אדם תימא תרומה, הפירות האלה נראים אותו דבר, לא ניכר בהם שהם תמאים. אז זה לא נקרא נזק. רק מה? כנסה דרבנן. חכמים כנסו כנס
שמי אדם שתימא את הערותיו של חברו, צריך לשלם לו. אבל לדידי כנסו רבנן, רק לבן אדם בעצמו הם כנסו, זה שתימא בעצמו. לברי לא כנסו רבנן, אבל את הבן שלו הם לא כנסו, והבן שירש את אביו לא צריך לשלם על, על התערות שאביו תימא. עד כאן השיעור על דף למדלת.